שלום לכם הצופים. התחום הגיאוגרפי של גירושי היהודים בתקופת השואה היה עצום. ובשיחה הזאת אנחנו נשמע על קורותיהם של דבורה ועמוס בורביה, משפחה מלוב. שלום לכם. שלום. בהתחלה הייתי רוצה לשמוע מכם קצת על הימים של צעירותכם, איך נולדתם, גדלתם, איפה למדתם. אני נולדתי בטריפולי. אחר כך למדתי בבית ספר בחדר. ומהחדר עברתי לבית ספר איטלקי. המשפחה שלך היא לובית מהרבה זמן? אומרים, אני לא יודע, אין לי שום פרטים מדויקים. שסבא של סבא, לא יודע מזה, היה מג'יבלטר. כן. הוא היה בא תורגמן לקונסול אנגלי בטריפולי. מספרים, התחתן בטריפולי. עד איזה גיל אתה למדת בחדר? עד גיל 12. ואחר כך עברת לבית הספר הכללי. כן. ואת? אני... היו התחילו לבית ספר גדולים, לא קומה פה. ב-12 התחלתי. ולמדת גם בבית ספר כללי? רק כללי, כן. רק בית ספר כללי. לא היה בשביל... החברה שלכם, אתם למדתם בית ספר כללי, החברה שלכם הייתה כללית או יהודית? לא, יהודי, נוצרי. יהודי ונוצרי. רק מתי יש זמן של דת, לוקחים נוצרים, יעשים שיעור של דת, אנחנו לא. אז בשיעורים הפרידו ביניכם. כן. אבל, ואחרי שעות הלימודים, בבית הקשרים היו בעיקר... כן, ברחוב. אבל לא הולכים לבקר אחד את השני. לא הולכים לבקר. זה הייתה חיים נפרדים של יהודים ואחרים. כן, בדרך כלל בטריפולי זה מחלק לשלושה סוגים של אוכלוסייה. איטלקים, ערבים ויהודים. מתי התחתנתם? ב-25 לאוגוסט שנת 40. ב-25 באוגוסט 40. והבן הבכור שלכם נולד? ב-41. בסוף 41. כן. וזה היה כבר זמן קצר לפני הגירוש, אני מבין. כן, זה 29 ימים. 29 ימים לפני הגירוש. כן. אם כן, אנחנו נמצאים כבר בתקופת המלחמה, ו... חייתם כבר די הרבה זמן תחת שלטון איטלקי, פשיסטי, כן. של מוסוליני. האם החיים מאז התחלת המלחמה, או קצת לפני כן, השתנו מאוד? לפני כן השתנו. מה השתנו? שהיוצ'י בלבו, שהיה מושל של טריפולי, רצה לעשות מטריפולי עיר תיירות. זו יזם תחרות... אוטומובילים, יזם בניית שני בתי מלון מפוארים, שגם באירופה אתה לא תמצא כמון. ולגבי היהודים? לא, הוא לא תחשב, הוא תחשב רק תיירות. אז התפתח, מזה, החיים התפתחו. ראה אבל... מזה הכנסה גבוהה של כסף זר. אז הוא הכריח היהודים לפתוח ניותיהם בשבת. זאת אומרת, בזה התחילו כן. לפגוע ביהודים. היהודים שלא רצו, הביאו אותם בשוק שם, ליד השוק, ירביצו להם. אבל עכשיו נחזור לתקופה העיקרית שלנו. מתי אתם נצרכתם לעזוב את טריפולי? מתי... בינואר. ינואר, איזה שנה? 42. אתה היית ספר, כן. נכון? מה קרה? מה קרה? בא אליי אחד מהמשטרה, אתה פלוני, אומר לי, תלך הביתה, תכין את הבגז שלך, אתה נוסע לאיטליה. מה פתאום? לא היה לי בתוכנית לנסיעה, אמר לי, אתה צריך לתכנן נסיעה. הלכתי אליה הביתה, יכינה את הבגז, שם. ואיפה הייתם צריכים להתייצב? בבית ספר, קוראים לו בית ספר... רומא. רומא.
וזה, את ההוראה הזאת נתנו לכל היהודים שהיו בעלי אזרחות בריטית. כן, אבל לאזרחים צרפתים שלחו אותם דרך טוניזיה לגבול אלג'יריה, מרוקו. לשטח של צרפת של וישי. כן. כן. טוב, אז התייצבתם בבית הספר משם, לאן לקחו אתכם? לקחו אותנו באוטובוסים לנמל, נמל של טריפולי. עלינו על אונייה, אונייה מסע. ובדרך... ואתם הייתם שניכם והתינוק, והתינוק. כן, כולנו ביחד. 29 ימים. 29 ימים הוא היה, כן. בדרך שאנחנו נסענו, הייתה, שמו מוקש ימי ב... בים התיכון. בים, בדרך הים. אני כרגע. אז פוצצו אותה. פוצצו אותה, ככה הגענו לנפולי בשלום. הגעתם לנפולי אחרי נסיעה, ומשם מה הלאה? הפרידו בינינו, לקחו חלק לפי יכולת של המקום איפה שרוצים להחסין אותנו. חלק שלחו אותם על יד פלורנס. כן. לרכבת, קודם העלו אתכם על רכבת. כן, רכבת. לא, בנפולי, הפרדה הייתה בנפולי בעצמה. אחר כך... פרידו בינינו, חלק בא לי, הלך לצ'יביטלה, חלק הלך על יד פלורנס, חלק הלך על יד הרצו. כן, צ'יביטלה זה המקום שאתם הלכתם עליו, זה ליד טרונטו. כן. איך היו התנאים במחנה הזה שאתם הגעתם אליו, צ'יביטלה? מאוד מאוד, באמת. אין מה לתלונן עליו, חוץ מהספיפות של מגורים. כן, איך גרתם שם? ארבע משפחות בחדר אחד. ומה היה הגודל של חדר כזה? גודל... ארבע מיטות זוגות. כן, דו-קומתיות ככה. לא, לא, לא. לא? לא. לא. אבל התנאים באו לבדוק אם אתם נמצאים, או היה פתוח, מה היה מצב? אנחנו מותר לנו ללכת כמעט 200 מטר מסביב למחנה, לנשום אביר, לעשן איזה סיגר, אבל לא לצאת החוצה. אבל אולי נגיע אוכל אליכם. אוכל קודם קודם. דבר אחד. קודם היו מביאים לנו אוכל. אוכל לא היה לטעמנו, אז אנחנו היינו... לא כשר. לא כשר. סרבנו לאכול אותו. השאירו לנו במקום אוכל, נתנו כסף. לגבר נתנו 8 לירות אז, איטלקיות, לאישה 8 לירות, וילד קטן 4 לירות ליום. זה מהשלטונות האיטלקיים. האיטלקיים, כן. היה אחד ממונה מטעמנו, מטעם גם את המשטרה, שהוא הולך, קונה דברים ומחלק אותם בינינו. איפה קנו את זה? בכפר. בכפר שליד זה. וגם קיבלתם, אתם הייתם נתינים של בריטניה, אתם קיבלתם אוכל. קיבלנו חבילות. חבילות, באמצעות הצלב האדום. כן. היטיבו תנאים של החיים במחנה, קודם לא היה אפילו דוש, לא היה. היטיבו את התנאים אחרי ביקור של סלב אדום. אז היחס של האיטלקים היה טוב, טוב מאוד. והיו לכם קשרים עם הקהילה היהודית באזור? שם לא היה, זה כפר קטן, לא היה. כפר של 1,000 אנשים. אבל אתם קיבלתם לחגים דברים מהיהודים? כן, כן, כן. כן, כתב לי דלזם. דלזם זה הייתה כמו ג'וינט. דבר. גם ספרים של תורה. ארגון ששלח? ארגון של קומוניטה איטליאנה. כן, של הקהילה. קומוניטה איטליאנה. כן. בג'נובה. כן. שם מה שבקשנו, שלחו לנו. באמת ג'ולי מאני. יפה. אז ככה גם קיבלתם בפסח מצות? מצות, קיבלנו יין כשר. כמה זמן הייתם בצ'יביטלה? צ'יביטלה היינו מ-13 לינואר, עד 18 למאי 43. 43, כן. זאת אומרת, תקופה ארוכה? תקופה ארוכה. ב-8 בספטמבר 1943, כן. איטליה הפסיקה את המלחמה ונכנסו נכון. הגרמנים. נכון. ומה עשו איתכם הגרמנים? מה קרה? לא, אז... אחר כך הם באו. באו... לכם, למחנה. באו למחנה שלנו. קודם כן. כל חפצו תחת מיטות.
חשבו שאנחנו מחבים, היו פרטיזנים בסביבה. חשבו שאנחנו מחבים אנשים תחת המיטות. לקחו לנו ככל סיגריות, ככל בגדים. יש חבילות שלחו לנו מקנדה. הם עמיסו אותם על אוטומובילים, לקחו אותם כולם. אבל איתכם מה עשו? שום דבר לא עשו לנו כלום. אחר כך באו לקחו אותנו לעבוד הגברים. אנשים וילדים נשארו במחנה. כן, ואתם הגברים? הלכנו לעבוד ביצורים בקרוצ'טה. זה מקום שהיית בית חרוש של רעפים. הגרמנים הוציאו כל חומר שיש בתוכה. על התבן היינו ישנים, בתבן היינו מתחסים. וזה היה קרוב לחזית ליד הנהר סנגרו. כן. איפה שהייתה המלחמה הכי גדולה בין ארצות, בין גרמניה ובעלות הברית. בעלות הברית. מה עשיתם שם? באיזה עבודות? ביצורים. ביצורים? כן. מניעת עברת טנקים. כן. רק יהודים עבדו שם? לא. הם לקחו בלי שום הבדל. מי שהיה, משתפסו ברחוב, לקחו אפילו רופאים, אפילו עורכי דין, מה שהיה. ואנשים ברחו משם? ווא. מי שהיה לו, הכיר את הדרך, יכול לברוח. לא היה שמירה קפדנית. אבל אתם יכולתם? אנחנו לא ידענו איפה לזוז. אני משה במחנה. כולנו חזרנו למחנה ברגל. ברגל, מקרוצ'טה לי, חזרנו ברגל. כמה זמן הייתם שם בקרוצ'טה, במקום הזה? 100 יום. 100 יום. ואחר כך, אתה אומר, הלכתם ברגל חזרה, הכריחו אתכם ללכת. כן, למה שמוצאי שבת התחילה בגזה הכבידה שעשו אמריקאי או אנגלים נגד הגרמנים, אומרים, לבטלי דשנטו מילה אונו. הקרב של 101 הימים. לא, 101 אלף בגז. פגז. ככה כתוב, הייתה כתוב באתון. זה היה הקרב הכי גדול. אז גרמנים פחדו גם על עצמם. הכריחו אותנו, יש אנשים, עברנו גם במים, היו דרכים, יש נערות. עברנו בתוך נערות ברגל. לאן הובילו אתכם? בחזרה לצ'בטלה. ואתם, ככה סיפרת לי, שיחדתם אחד מהקצינים הגרמנים? הקצין שלקח אותנו בחזרה, שחדנו אותו, חלבטנו אותו בקוס קפה אחרי הכל, אבל הוא הלשין עלינו לאסס שבאו לקחת אותנו. אז זה כבר יותר מאוחר. זאת אומרת, חזרתם למחנה, הייתם שם עוד כמה זמן. כן. מתי אתם גורשתם או לקחו אתכם מהמחנה הזה בצ'יביטלה לגרמניה? לגרמניה זה היה בתקופה של של מאי 44. כן. איך הייתה, מה קרה אז? הם באו גרמנים בבוקר. כמה מהם? כמות. הם עשו, איך אומרים? הקיפו את המחנה, כן. למעלה למטה, עם האוטומובילים. כן. והכריחו אותנו לצאת. איך, באיזה צורה, איך הם, מה הם עשו? כוח תצאו. והם צעקו עליכם? כן, כן. צעקו, ראוס. כן. ואתם הייתם קבוצת יהודים של כמה אנשים? היינו 127 איש. ואת כולכם הכניסו ביחד? בשלושה אוטומובילים הביאו אותנו לפוסולי. פוסולי, שזה מחנה בצפון איטליה. כן, על יד בולונה, על יד מודנה. כן. ואתם הייתם ביחד שם, המשפחות, כולם? כן, משפחות. כמה זמן במחנה הזה? לא הרבה, 22 יום בערך. איך היו התנאים שם במחנה? גרוע. גרוע, לא כמו בצ'יביטלה. לא, מה פתאום. הבדל בין שמיים וארץ. בלי אוכל, בלי מיטות, בלי... על הרצפה ישנתם. באמת, לא זוכרת. כן. ומשם הלאה, אחרי... משם לקחו אותנו ברכבת. היו הרבה תרכיב. ברכבת לברגן בלזן. כן.
כמה זמן הנסיעה הזאת לברגן בלזן? ארבעה ימים וארבעה לילות, כמובן. איך הייתה הנסיעה הזאת ברכבת? הנסיעה הייתה איומה. צפיפות, אין מקום לשירותים. הצטרכנו לעשות איזה חור בתוך הקרון. קרון של הובלת מספו ובהמות. ואנשים ביניהם, אולי את יכולה לומר לנו? כן, אנשים, כולם, כן. הם רבו או... לא, לא רבו. הייתה ידידות? אוכל, אוכל. כל תחנה שעוצרת הרכבת מביא לנו לחם וריבה. זה אוכל שלנו. כך הכניסו. ככה. אבל לא פתחו לכם את הדלתות חוץ מזה? לא. רק מתי הגענו לאינסברוק. אינסברוק. כן, כן, שזה... באוסטריה. כן, באוסטריה. אחרי שעברנו ברנר, התחילו נשים מאוסטריה, זרוק אבנים מהרכבת. אבנים? ואחר כך הגעתם למחנה... ברגן בלזן. מתי לקחו אותם? אולי תתארו לנו את מי פגשתם שם מהיהודים, מה היחיד? מהיהודים מטריפולי פגשנו החלק שנסע על יד פלורנס. מהקבוצה האחרת של יהודים שגורשו מטריפולי. כן, okay. מצאנו אותם שם. מתי אנחנו הגענו? הגענו ביום שבת, היה יום שבת. כן. Okay. מתי לקחו אותנו? כי עשו לנו כולם ערומים. רגע, זה לי ספר. אחר כך הכריח אותנו, הם ספרו לנו, אתם הולכים במקום איומים. היו שם גם יבנים okay. מסלוניקי, שדברו איטלקית. הסבירו לנו את המצב, אני... אחראי על עבודה, אני אחראי על שידור. ישימו אותנו במסדר, 5-5. כן. וספרו אותנו. ואתה אומר יהודים יווניים, אבל היו גם יהודים מארצות אחרות פגשתם? היו מפולין, לא מפולין, מהונגריה, כן. אלבניה. גם אמריקאי היה אחת משפחה. זה מקרה בודד. ו? היה, הם קוראים, מיוגוסלביה, מבלגיה וסרפת. רק נשים, לא גברים. כן, זאת אומרת, היה, אפשר לומר, מין קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות, אבל בפורם זעיר. כן. אתם, בתוך המחנה, איך הרגשתם? זה היה שונה מאשר באיטליה, שונה, המחנה? שונה לגמרי. שלוש כן. מיטות, מיטה למיטה. אני ילד תינוק. והמשטר של... משטר חזק. אסור לך, לא נותנים לך אפשרות לעשן. כן. ובבוקר, אחד, גנב גזר. כן. הכריחו כל העם. כמה אנשים היו לצאת החוץ, עשו לנו אפל פלאס, שם הוציאו אותו לשמש, לא יודע מה שעשו למסכים. איך היה הקשר שלכם עם השלטונות המחנה, עם הגרמנים? שום דבר, עבדת. איך דיברתם איתם? איך דיברו אותם? לא, לא דיברנו, אמרתי לך, תמיד מתי בא אלינו מביא אחד יווני שהוא יודע איטלקי. אני נגיד את זה פה. זאת אומרת, מתורגמן היה בעצם. מתורגמן. היה לי שלוש ילדים יובריים. הלכתי לשמש, קצת שמש. תינוק, ילד גדול, חכם, זה כ-29 ימים. אמר לו, לך קפוט טדסקו. הוא עמד באמת פחדתי. הסתכל, כלי הלך. האפל, המסדר, מה אתם יכולים לספר על זה? המסדר, היינו מתים ברעב, הוא יצא בחורה מיוסס, אוכל תפוח העץ, טבע לעיניים לראות אותו. זה לא נורא, כמו אחד. ואתם עומדים? כן. כמה זמן הייתם עומדים במסדר הזה? לפעמים אומרים חוסר בן אדם. כן. אז היינו יכולים להישאר אפילו 4 שעות. אחד התעלף, אף אחד נוגע בו. אף אחד התדבר. והאם מתו אנשים מסביבכם הרבה? לא מהקבוצה שלנו. אחד מהקבוצה שלנו. אחד מהקבוצה שבא מטריפולי. אבל מספרים, אנחנו לא ראינו, רק סיפור. האוכל, הייתי רוצה לשמוע ממך על מצב האוכל בברגן בלזן. מה, זה קרה ככה?
איך אומרים סלק? ספינאצ'י? טירה. מים, בלי שמש, לא כלום. תולעים, ככה, לבן. ג'וקים ככה גדולים שחורים. ככה היה, היו התנאים. כן. ואת אכלת את האוכל שקיבלת? אני אף פעם אכלתי. אז ממה התקיים? תה ולחם. תה ולחם. תה ולחם. כל היום, רק זה. לחם היו נותנים לנו לחם שלם, זה צריך להספיק שבוע ימים. לאדם. כן, לאדם. שבע ימים. זה 4 סנטים ליום. אחד שרף, היה חולה בטרוביקולוז, מת, שרפו למזרון. השאירו אותנו 4 ימים. יומיים בלי לחם. כעונש. כעונש. פעם מת איזה רב, הלכו כמה פסים אחריו. השאירו אותנו בלי לחם. ואתם סיפרתם קודם על ה... אנשים היהודים מארצות אחרות שהיו שם, היו קשרים ביניכם? כן, אני אלך איתם. אני אלך, כואב לי לב עליהם. אני בשרה, כואב לי. אבל איך דיברתם איתם? יהודים ערבית, קצת ללבנזי. אלה מאלבניה יכולתם לדבר איתם. ואמרת היוונים, אבל איך דיברתם עם יהודים מהולנד, מבלגיה? אני הסתדרתי איתם, עניתי די השפות. צרפתית ידעתי, אנגלית ידעתי, זה לא היה לי, לא היה לי קשה. אבל לי... אמר, סניף מלא, כל ילדים, משש חודשים עד 10 שנים. כן. מסכנים באמת, בלי אמא, בלי אבא, בלי כלום. רק לא שרשרת חוט, חבל, חתיכה קרש, ככה כתוב. שם שלו, תאריך שלו. ואת טיפלת בהם? אני היה לי תינוק, יש 3 ילדים. ומי היה... יש יהודים, יהודים כמונו. הם טיפלו בילדים. כמה זמן הייתם בברגן בלזן? ברגן בלזן ממאי עד נובמבר. זאת אומרת כחצי שנה. ולאן עברתם משם? משם מעביר אותנו לביברך. ביברך, זה היה מחנה של... של היטלר יונג. כן, ועכשיו שימש, היה בפיקוח של הצלב האדום, קצת? לא, אנחנו באנו, מצאנו אנגלים מג'רסי, גרנסי, איים על יד... איזה יום. גם יום הזה... זאת אומרת, כולם יהודים, אנשים בעלי אזרחות בריטית. כן, במקום הזה... זה בעצם מה שהציל אתכם, שאתם הייתם אזרחים בריטים. כן. הנטייה שלהם היא להחלפה, הגרמנים. לקבוצה הראשונה שאנחנו פגשנו בגרן בלזן, החליפו אותם עם חיילים גרמנים. הייתה החלפה. כן. זה נעשתה החלפה, נעשתה פורטוגל. כן. כשנסעת מברגן בלזן לביברך, שזה בדרומה של גרמניה, באיזה תנאים נסעתם? זה היה כמו בדרך לשם? לא. תנאים בנעיידה. קרון רכבת, כיסאות, מנוע. זאת אומרת, זה כבר היה הרבה יותר טוב. יותר טוב. הוא לא היה אס-אס איתנו, היה אס-די. ואתם זה, אתם הרגשתם מזה שהמלחמה הולכת להיגמר לפי התנאים, או לא ידעתם? ביברך. מכל הנסיעה ובביברך. ביברך היה רדיו, רדיו גרמני. כן. הוא היה אחד, מתרגם אותו באנגלית. כל יום היה בולטין, היה מודעה בלוח ככה, מה שמודיע צבא גרמנית. למה? לא יכולים לשמוע חדשות שפה אחרת. ובזה ידענו שהמלחמה הולכת ונגמרת, לא בגלל ש... וזה נתן לכם עידוד. עידוד. מתי הגענו? גברים, יש סיגרט, לי, אנחנו כמו, יש שוקולטו, יש לחם, יש חלב. ככה, אז כבר היו שמחה, היו תנאים יותר טובים. לא היה סיגריות. לא היה כלום. אז שם במחנה הזה, בביברך, אתם גם שוחררתם, נכון? על ידי מי? על איזה כוחות? צרפתים. צרפתים. ומה אחר כך? מה קרה איתכם אחר כך? קודם, לפני שהגרמנים... ברחו, הם שמו בקירות של מחנה
שמו בדים לבנים. זה סימן של כניעה. סימן של כניעה. אבל חתכו מים. לא היה לנו מים. צרפתים, דבר ראשון, שמתי הם הכנסו לביברך, הביאו לנו אוטומובילים מהמים. לא היה לנו מים. שלושה, ארבע ימים לא קיבלנו מים. טיפת מים לא היה. וזה היה מיד אחר השחרור. עכשיו, מה קורה אז? מה האנשים עושים אז ברגע שהם חופשיים? תראה, היה מי שמטבל באתנו, היה אחד מבלגיה. אחרי אחד מבלגיה. הוא נתן לנו רשות לצאת החוצה לקניות ולעשות זה, אבל מכל אחד צריך להביא סמל של... לנו היה סמל של דגל אנגלי בזה. כן. ועשו לנו תעודות. ואז לאן הלכתם? כל אחד... הלכנו לשוק, הלכנו לאולם. לאולם, שזו העירה קרובה. כן. עכשיו, אבל האנשים אחר כך, כשיכלו ללכת הביתה, הבריטים כולם היו שם אזרחים בריטים. הבריטים אחרי 21 יום, אחרי שנגמרה המלחמה, הביאו הבירונים, נסעו בחזרה לעירם. וגם לכם הציעו לחזור לשם? לנסוע לבריטניה? לא, לא, לא. הפקודה באה מזינה ורעז, שכל בן אדם שבא ממקום מסוים, הוא צריך לחזור לשם. ואתם אז? לא היה לנו ברירה, לא היה, מקום צריכים אותו בגלל רצו לעשות ממנו בית הברה לחיילים חולים או משהו. אז עביר אותנו בבית מלון, ביורדנבד. כן. יורדנבד זה נהר, כן. נהר, וכמה שריפים מקרשים. כן. ובזה כל סיפור, ביורדנבד אינו חיים כמלכים. כמה זמן? עד 15 אוגוסט 45. ואז נסעתם ל... אז באותו יום, 15 לאוגוסט, יום שנפסיקה מלחמה לגמרי, בא אחד גנרל אנגלי, הוציא אותנו משם, עלה אותנו לרכבת, הביא אותנו למילאנו. איטליה, זאת אומרת. מילאנו. כן. עברנו דרך. ומשם? ומאיטליה... במילאנו, אביר אותנו לברי, חכינו עד שבאה אונייה, לקח אותנו בחזרה לטריפולי. וחזרה לטריפולי הגעתם בספטמבר, סוף ספטמבר כן. 1945. כן. מה קרה בטריפולי אחרי שחזרת? אחרי, בנובמבר, 2 לנובמבר 45, ערבים קיבלו רעה מצרים, מסוריה, אני לא יודע מה שהיה פוגרום נגד היהודים. היה פוגרום. נהרגו 374 איש. שדדו סכום עצום. יכול ליום להציל מדינת ישראל. ונשארתם שם בכל זאת? נשארנו איפה ברירה, איפה תברח. טריפולי זה לא העיר שיש לך אפשרויות מוגבלות. אבל אחר כך קמה מדינת ישראל. קמה מדינת ישראל. מתי אתם הגעתם? לכאן, לארץ. כן. הגענו, אנחנו, 16 לאוקטובר 51. זאת אומרת, שש שנים אחרי ששוחררתם, ודרך טריפולי שבלוב, מקום מולדתכם, הגעתם למדינת ישראל. תודה רבה לכם, ותודה לצופים.